וואו, איזה מזג אוויר טוב. איך התגעגעתי לנשום אוויר צח. כל הזמן אני תקועה בבית, הקורונה חירפנה אותי. תכלס לא חליתי וגם לא הייתי בבידוד, טפו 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 בלי עין הרע, אבל פחות יוצאת מהבית מאז הקורונה. בתוך העולם של עצמי. דווקא אוהבת את הבדידות הזאת, אני חייבת להגיד. והשמש הזאת הייתה לי חסרה. אני די עצלנית בקטע שאין לי כוח לצאת כל יום מהבית כדי לנשום אוויר. לפתוח את החלון כבר מספק אותי. אני כן יודעת שמאוד בריא לעשות הליכה כזה בבוקר, להתחיל את היום באנרגיות טובות. אולי בהמשך, כרגע לא. וואי, איזה שמש. ויטמין D. אל תנגעו, מרחתי קרם הגנה כל יום, גם כשאני בבית. או, היא נעלמה. להתראות לך. בסה. היום הוולנטיינס דיי, שזה יום האהבה הלועזי, כמו שאני אומרת לכם את זה בכל יום אהבה, יום אהבה זה לא יום אהבה רק לזוגות, זה באופן כללי יום של אהבה. זה באמת נשמע קיצ'י, אבל אם חושבים על זה יותר לעומק, היום הזה זה לא אומר שזה היום היחיד שאתה צריך להראות אהבה לאנשים, ממש לא. זה פשוט יום שבו חוגגים את האהבה שלנו, למרות שכל יום אפשר לחגוג את האהבה שלנו, אבל זה תזכורת נחמדה למי ששכח. מעבר לזה, לפני שאתה אוהב מישהו, אתה צריך לאהוב את עצמך, או לפחות לנסות, ובאמת להקדיש לעצמך זמן. אז זה לא משנה אם אתה בזוגיות או לא, הזוגיות הכי חשובה זה הזוגיות עם עצמך, וזה הזמן שלך או שלך לחגוג את עצמכם. אתם יכולים לצאת עם עצמכם לדייט, זה לא אומר שאתם לבד, כי יש לכם את עצמכם. לצאת לדייט עם אמא או עם אבא, חבר, חברה טובים שלכם, דודה, סבתא, סבא, אחות, אח, כלב, חתול, דג. תזכרו להעריך לא רק את עצמכם אלא גם את האנשים שסובבים אתכם. לפעמים אנחנו באמת שוכחים מהדברים האלה, זה הרבה פעמים לא בכוונה, פשוט שלפעמים, אתם יודעים, שוכחים, מתעסקים יותר מדי בדברים אחרים. צריך לעבוד על לשמור על קשר, וזה לגמרי עבודה לכל דבר, גם זוגיות וגם לאהוב את עצמך, להיות בקשר עם כולם. אם היו נותנים לי את האפשרות, היו אומרים לי, תבחרי איזה בן אדם שאת רוצה מהעולם, חי או מת, לצאת איתו לדייט. חד משמעי הייתי בוחרת לצאת לדייט עם הסבתות שלי ועם סבא שלי, אלו שנפטרו. הייתי מפצה את סבתא שלי שנפטרה ממש שבוע שעבר בזמן איכות אחרון. מה זה מפצה? יותר מפצה את עצמי. נראה לי לא הייתי מסוגלת לאכול בדייט הזה, פשוט הייתי מקשיבה להם ובוכה שזאת הפעם האחרונה. וגם אומרת להם שהכל בסדר, שכולם בריאים ושאני מאושרת, יהיה להם נינים ממני ו... הייתי אומרת מלא דברים. למה אני שמה מסקה אם אני עוד שנייה בוכה? אני רק רוצה להגיד לכם באמת תודה רבה על כל התגובות החמות שלכם, על הסרטון הקודם שהעליתי, שממש שפכתי בפניכם הכל. הרבה מכם גם רשמתם לי שאתם מאוד מזדהים איתי וסיפרתם לי את הסיפורים שלכם, וזה באמת חיזק אותי. מדהים כמה כשבן אדם מזדהה איתך, זה מחזק אותך. כאילו אתה מבין שאתה לא לבד, שאתה לא היחיד שעובר את זה, שיש עוד אנשים. אני לא ציפיתי לכמות כזאת של תמיכה וחיזוקים. אם אתם יכולתם לצאת לדייט עם כל בן אדם שאתם רוצים בעולם, חי או מת, מי זה היה? מעניין אותי לשמוע את התשובות שלכם. Love is in the air. את האמת שקמתי במוד שבא לי היום להתארגן בשביל עצמי, לא בשביל אף אחד אחר, אני לא יוצאת לשום מקום. ניקיטה בעבודה, אני לבד בבית, בדלך. גם תפילה אין לי. סתם. האמת שאני וניקיטה נעשה דייט רק בערב. תכלס כל ערב אנחנו עושים כזה מיני דייט בבית. לא יודעת אם להחשיב את זה דייט, אבל כזה, אתם יודעים, זמן איכות. יאללה, יום אהבה, אמרתי בא לי אודם אדום, בוא נתפרע. יצאתי מהקווים! זה למה אני שונאת למרוח אודם אדום. די, זהו. בגלל שרוב הזמן אני בבית, אני כל הזמן בבגדי פיג'אמה כזה, אמרתי יאללה. אז לשם שינוי, עכשיו אני לובשת בגדים קצת יותר חגיגיים. זה הלוק שלי להיום.
אדום, אני ממש אוהבת אותו. הג'קט מזאפול, השריג הצהוב שבאסה שהוא שקוף, אבל הוא מהמם, הוא מקסטרו. חגורה משיין, הג'ינס הקבוע שלי מפול אנד בר, והמגפיים מפריטי ליטל טינג. כמה הייתי מדרגים את הלוק הזה? אני הייתי מדרגת 8 מתוך 10. וואלה, פרגנתי לעצמי. והדובדבן שבקצפת, תמיד ריחות גורמים לי להרגיש הכי חגיגית. כן, תתעלמו מהבלגן, אני אהיה חייבת לסדר את כל המגירות כאן. יש לזה נצנצים. היום בא לי להיות זוהרת. אוי. בא! לא! אומייגאד! מה? לא מאמינה! טוב, שינוי בתוכנית. כנראה הפאמפ קצת נדפק, כי הוא לא מטיז את זה טוב. הוא ליטרלי איך שהוא הגיע לקיר. תראו. לא. אוי, לא, עכשיו הקיר נוצץ. אוי, אוי, זה ממש לכלך. לא. אוי, גם את התמונה. אני אצטרך לצבוע את זה בלבן. וואו, עכשיו היד שלי נוצצת. עדיין יש לי את זה. תגידו לי אם אתם זוכרים את זה. אם אתם צופים ותיקים, אז בדוק שכן. זה השיתוף פעולה של ספרינגים לירונים שהיה פעם. אני לא חושבת שזה עדיין נמכר. ואני מתה על זה, כמו שאתם רואים, השתמשתי מלא. כזה מתוק. ריח של פיצ'ז אנד קרימס, ספרי גוף בקיצור, שימי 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 שימי, כולי אפרסקים עכשיו. וואו, עכשיו אני מרגישה כאילו אני צריכה לצאת לאיזה חתונה או משהו כזה. לא יודעת אם שמתם לב, אבל השיער שלי ארך הרבה, וכל פעם כשאני אוכלת, השיער שלי פשוט נכנס לאוכל. ממש מאכילה את השיער שלי. לחיים. רגע. היי יוש. שלום. איפה היא? הנה היא. למה מיכל לא פותח את הדלת בזמן? כי היא שמה מצלמה. אני אוהב אותך מאוד. תודה. תודה שאת איתי כל השנים האלה. תודה. האמת שלא חשבתי שתקנה פרחים. אמרתי לך לא לקנות כלום. כן, אמרת לא לקנות מתנה. נו. נו. וואי, יפה. אני בחרתי. סתם רציתי לצלם את הכניסה שלך. רשמתי לניקיטה, לא להביא כלום. כי... רציתי שנחסוך כסף. אני אעיף את הפרחים המזויפים. אופה. זה נראה מוש מוש. זה לגמרי מביא חיים. זה הנשיר מלא... אז זאת ההזדמנות שלנו לדבר על זה. שאל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל פעמון. לא, האמת שרציתי להגיד משהו אחר. אבל ידעתי שתגיד את זה. סתם אני רוצה כזה להזכיר לכם ש... לאהוב צריך לא רק ביום אהבה. לא, זה כבר אמרתי. ברור שאני מאוד מעריכה את האהבה של ניקיטה ואוהבת אותו. חשוב לי באמת שתבינו שהרבה פעמים זוגות מציגים את הדברים הטובים בזוגיות. בדרך כלל לא יראו לכם את הריבים ואת הדרמות. אמנם אני וניקיטה באמת מסתדרים מעולה וכיף לנו ביחד, אבל שלא תחשבו שאנחנו הזוג המושלם, כי הזוגיות שלנו באמת לא מושלמת. גם אנחנו לא מושלמים. כאילו ניקיטה מושלם, אבל הוא לא מושלם. סתם. הוא מושלם כמו שהוא, עם החסרונות והיתרונות שלו. באמת כאילו למדתי עם הזמן לקבל את החסרונות שלו, והוא למד לקבל את החסרונות שלי, או לפחות כאילו לחיות איתם. וזהו, ואם אתם רואים שמישהו מביא זר, מתנה, שוקולד וזה, זה לא אומר שהזוגיות שלכם פחות טובה, זה לא אומר שהחיים שלכם לא טובים, כאילו, באופן כללי, אני אישית, נראה לי גם אתה, בני אדם שפחות חומריים, אנחנו יותר אוהבים חוויות, אנחנו יותר אוהבים כאילו לדבר, כאילו מילים. הוא יכל לא להביא לי כלום, אני אפילו העדפתי שהוא לא יביא לי כלום, ומבחינתי זה שאני עכשיו יושבת איתו על הספה, זה כבר משהו. א', הוא כל הזמן בעבודה, וב', כאילו, אתם יודעים, זה כל הקטע בזוגיות, להיות ביחד. אתם הבנתם את הכוונה שלי? משפט יפה. תודה. כאילו, כמה משפטים ברצף יפים. כי אני באמת תמיד מנסה לא לצייר משהו מושלם. אני כן מספרת על הרגעים הלא טובים, על קטעים שאני עצובה, על קטעים שאני כועסת, שאני מתוסכלת, כל מיני. ובאמת, גם כשזה קשור לניקיטה, כמו שכבר אמרתי לכם, אני לא אדליק עכשיו מצלמה, ורגע,
אנחנו רבים? אומייגאד, שנייה רגע, אני אדליק מצלמה. אומייגאד, טוב, עכשיו תריב איתי. אני לא אחזיק את המצלמה בתוך כדי הריב איתו, זה כאילו מגוחך. אני גם לא אעשה את זה בלי קשר, כאילו זה אישי נורא. דרך אגב, גם הרגעים הרומנטיים הם גם אישיים. יש מלא רגעים שאני לא משתפת איתכם. למה? כי יש דברים שבא לנו להשאיר לעצמנו. מסכים איתך? יופי, אני שילמתי לו להסכים איתי. איפה? הכסף, תביא. אז שתדעו שגם אנחנו רבים, אומנם לא הרבה, אבל אל תשוו את החיים שלכם לחיים של אנשים אחרים. כי אתם לא באמת יודעים מה קורה שם 24/7, גם אני מראה לכם כמה? 10 דקות מהחיים שלי? אתה מבואף שלא הבאתי לך כלום? רציתי פרחים. רצית פרחים? סתם. חשבתי אתה בא לומר, רציתי פלייסטיישן 5. כי זה אתה לא תקבל. לא נראה לי, אני גם אצליח להשיג את זה אי פעם. אם כבר אני יכול להשיג את זה אי פעם. בעבודה שלי. נכון. עוד משהו שרציתי לדבר עליו. על פלייסטיישן 5, על המחסור העולמי. מה קורה עם זה? סוני, מתי תתחילו לייצר יותר פלייסטיישן? אנחנו דורשים ומבקשים. לא, לא אכפת לנו. אבל מה שכן רציתי לדבר עליו זה זה שאני מקבלת כל כך הרבה הודעות מהיום שחשפתי את ניקיטה על זה שאנחנו לא נראים זוג. כאילו, זה נראה שאתם לא אוהבים אחד את השני, אתם נראים כמו חברים טובים, אתם לא נראים זוג. למה? כי אנחנו לא מראים לכם את עצמנו מתנשקים כל הזמן. אם אנחנו רומנטיים אחד לשני וכזה אז כאילו לא מול המצלמה. אין לי בעיה פה ושם להגניב כזה קטעים חמודים, אבל זה פחות הקטע שלנו להיות דביקי כאלה. ורק שתדעו שזוגיות לפני הכל, וואי כואבת לי היד מלהחזיק את המצלמה. בהצלחה. קודם כל צריך להיות חברים הכי טובים. בדיוק רציתי לומר את זה. תודה רבה, תמשיך, אני חופרת. לא, אמרת את זה כבר. כי אם אתם רק מתנשקים ומתחבקים, מתישהו יגיע רגע מביך של שקט, ולא תוכלו להתנשק ולהתחבק יותר, או לא תרצו, ואז בסה, אם אין עוד תחביבים משותפים. וגם לדבר, זה מאוד חשוב בזוגיות. וזהו, פשוט להיות בסטיז, ניקיטה הוא החבר הכי טוב שלי, ואין לי בעיה לומר את זה. אל רום, אל תקנה. לא, גם הוא. אבל פשוט עם אלרום אני לא מתנשקת. בסופו של דבר, כל אחד בוחר להראות מה שהוא רוצה מהזוגיות שלו. יש כאלה שלא מראים שום דבר, וזה בסדר גמור, זה זכותם. יש כאלה שמראים הכל, יש כאלה שמראים חלקים. כן, אני מראה מה שזורם לי, ומה שניקיטה מאשר, כי אם יש קטעים שהוא לא רוצה שיראו, אז לא תראו את זה. זה הדדי, כאילו צריך שזה יהיה בשיתוף פעולה. אני לא יכולה לפרסם משהו שהוא לא רוצה. ו... אני אתבע אותך. כן, ממש. 100,000 שקל. למה? פשוט תקבלי סטרייק ביוטיוב. 1, 2, 3. למי שלא יודע מה זה סטרייק, זה אומר שעלולים למחוק לך את הערוץ. מה רציתי אומר מכל הנאום החופר הזה? תישארו חברים, תישארו בני אדם. אחד לשני, אדם לאדם זאב. וצום קל. בדיוק, זהו. אני עייף פשוט. כן, כן, הבנתי. לא ציפיתי לזה. וואו. יו, אם הייתי יודעת, לא הייתי מארגנת לנו ארוחת ערב. שלחו לי מצבר. יש כאן פרחים! מה? מה זה? יו, וואו. זה השורש שלהם, אפשר לשים אותם והם ימשיכו לגדול נראה לי. אה, וואו, מגניב. בדיוק אמרתי, יו, אין לנו יין. יש כאן לחם עסיסי. לבנה עם קרם פלפלים. וואו, עם חציל. עם פלפל, פחות הקטע שלי. וואי, וואי, חריף, אריסה חריף. סחוג אדום, עגבניות מיובשות, פסטו. וסחוג, שזה פחות. וואי, יש פה מלא חריף, מלא שאני לא אוכל. אבל ניקיטה אוהב חריף, אז משחק לטובתך. וואי, תודה רבה. שמנו את הפרחים כאן, שהאמת פעם ראשונה שאנחנו משתמשים בזה. טוב, ארוחת ערב הגיעה, נאכל פיצת לב, ואצבעות מוצרלה, וסופלה נראה לי קוראים לזה. בוא נתחיל בחגיגות, ניקיץ'. עדכון קצר, היין שלנו זה בעצם שמן זית, מסתבר. ריח טוב, אבל לא בדיוק מה שחשבתי. לא ליין. לחיים. עשיתי לנו קוקטייל. יאללה, אני רעבה. לא, הלב נשבר לחתיכות.
אז חיים ענבה הפתיע אותי, והוא הביא לנו את הקולקציית יום האהבה שלו. איזה חמוד! תודה חיים! הוא כזה אומר לי במפתיע, אני רוצה להביא לך משהו. אמרתי, למה לא? אם זה מתוק כזה. אני לא אתנגד. חיים עשה לי גם את העוגת יום הולדת, הוא עשה גם לניקיטה, הוא ממש הפך להיות חבר שלי. בהצלחה לנו בלאכול הכל. וואי, זה מהמם ברמות. האמת, בא לי לעשות את זה. נשיקה? כן. וואו, קצפת. טעים. גם יפה וגם טעים. מקרונים? מקרון. זה בטח פחזנית. ימי. צדקת. ו... אווירון. בבקשה. זהו, אנחנו נמשיך לנשנש לנו מתוק, וזהו, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לאהוב ולחייך. ביי יוש.